אוס, גוד. ימי, להחליף, מישהו, קדימה. תן סרובי, אוס. תן לו, יפה. תן. רגליים. שווה שמורה לפנים ותיכנס עמוק. לגוף. ימי, להחליף, אוס. יאללה, נו, שמור פנים וכנס. סוריאל, אתה נלחם או מה? טוב מאוד. טוב מאוד. אוס. ימי, להחליף, אוס. הנה יש לך אחד קטן. אוס. אלעד, בגוף חזק. מה קורה? סוריאל? טוב מאוד. כל הכבוד. ימי, אוס. טוב מאוד. בא בתור. קדימה, אוס. ימי, להחליף. אוס. לא כל כך חזק. אוס. לעבוד. לאן אתה בורח? יורים 250 קילו במשקולות. תתקדם, לא תפחד. סורי, תתקדם, יפה. עוד קצת, עוד אחד. אוס, ימי, להחליף. צ'יינג'. אוס. עבוד. יופי. תמשיך לעבוד. יפה מאוד. וימי, שתי החלפות אחרונות, קדימה. אוס. זה גוד. טוב מאוד. שמור פנים. עוד קצת. אוס, ימי. אחרון. אוס. היידה, פארס. אוס. הגוף לראש אפשר לתת לו. אל תחכה. טוב מאוד, סוריאל. כנס. טוב מאוד, סוריאל. עוד אחד. אוס. לא להתעייף. 10 שניות אחרונות. 9, 8, 7, 6, 5, 4. ימי, קרב אחרון. סוריאל. אוס. כן. יפה. הלאה, סוריאל, לעבוד. ימי.